כמו שהבטחתי לכם בסרטון הקודם, גם הסרטון הזה והסרטונים הבאים קונים להורים שמרגישים שהילדים שלהם חסרי שקט, שהילדים שלהם נמצאים באיזושהי סערה פנימית שמאוד משתלטת עליהם, שהם נוטים להתפרצויות זעם ולכעס ועצבים. אז אני רוצה לתת לכם טיפים איך אנחנו ההורים יכולים לעזור להם להיות יותר רגועים ומאוזנים בבית. אז בסרטון הקודם דיברנו על שגרה ויציבות, כמה שזה חשוב, והיום אני רוצה לתת לכם עוד שני טיפים. הטיפ הראשון זה לתת להם משימות קצרות ומאוד מאוד מדויקות. אנחנו לוקחים משימה אחת גדולה ומפרקים אותה למשימות קטנות. למה אנחנו עושים את זה? כי כשאנחנו נותנים להם משימה אחת גדולה, הם עלולים להתבלבל, הם עלולים ללכת לאיבוד בתוך המשימה הזאת שהם צריכים לעשות. הם יחוו איזושהי תחושה שהיא לא נעימה להם, ורף התסכול גובר. אם אני מפרקת להם את זה למשימות קצרות ומאוד ברורה במה שאני רוצה, הם יצליחו לעשות את זה, ואז תחושת החוויית הניצחון וההצלחה עולה, והם מרגישים הרבה יותר בטוחים. וכמו שדיברנו פעם שעברה, הביטחון הזה מאוד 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 חשוב בשביל האיזון שלהם. הדבר הנוסף וחשוב שתעשו, זה לחזק אותם. כל הזמן תיתנו להם חיזוק חיובי על מה שהם עשו, ולא משנה אם הצליחו להגיע למטרה בסוף, ולא חשוב איך הם הצליחו לעשות את זה, תחזקו אותם. ברגע שאתם תחזקו, אתם מעצימים את תחושת הביטחון שלהם. אז תנסו את שני הטיפים האלו, תעשו בבית, ואתם מוזמנים לשתף אותי איך זה עבד לכם.